שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. נהיה עם כל הפרטים על ההקלות של משרד הבריאות לאור גל החום הקיצוני וגם עם עונת הרחצה שתיפתח רשמית מחר. ננסה לעסוק בסערת הסטודנטים של תא חד"ש באוניברסיטה העברית שקוראים למאבק בצה"ל ובחיילים שלומדים במוסד, וגם נהיה עם פרויקט התרומות המקסים של הישראלים שמנסים לעזור ליהודי איטליה בשל משבר הקורונה. אבל אנחנו פותחים עם מתקפת הסייבר האיראנית. היום הותר לפרסום כי 6 מוקדים מהצפון ועד הדרום הושפעו בחודש שעבר ממתקפת הסייבר האיראנית. במהלך הלילה דווח כי ישראל עומדת מאחורי מתקפת סייבר נגדית על נמל איראני. כתגובה, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שלום, ערב טוב, אתה עם הפרטים. כן, אכן, לפי הפרסומים של הוושינגטון פוסט, אנחנו מדברים על תקיפה ישראלית על מתקני הנמל המרכזי של איראן. מדובר בנמל שנקרא בנדר אבאס, ממנו מיוצאים 60% מכל התוצרת של איראן. וזה משהו מאוד משמעותי. למה זה קורה? קודם כל נחזור אחורנית שבועיים. לפי המידע שיש בידינו, איראן עומדת מאחורי מתקפת סייבר על מתקני המים של מדינת ישראל. כלומר, על המוביל הארצי, על מתקני ההתפלה, למעשה על כל ברז וברז שנמצא אצלנו בבית. כל ברז כזה נשלט מרחוק על ידי מחשב. כשהייתה איזושהי הוראה מיידית גם להחלפת סיסמאות, נכון? לכל הפעלת תאגידי המים והביוב. אחת הפעולות, נכון מאוד, אחת הפעולות המרכזיות שעושה מיד הארגון הזה שעומד בתוך מערך הסייבר במשרד ראש הממשלה, מאוד מושלם, מאוד מודרני, מאוד מתקדם. אחת הפעולות הראשונות שהוא עושה, הוא פשוט מנטר גופים שמחוברים למחשבים, כדי שיהיה קשה יותר לצד השני התוקף לפעול. ובו בזמן גם כדי לתקוף את הצד השני. במתקפת סייבר יש להבין, יש שני צדדים. יש תוקף ויש נתקף. ברגע שאתה מבין שתקפו אותך, כמו שכל בן אדם, ברגע שתוקפים אותו, הוא מתגונן. כן. פעמים אם יש לו נשק, אז הוא יורה. אם אין לו נשק, הוא עושה את זה בידיו. כן, למרות שמהצד השני לא לחלוטין הצלחתי להבין למה צה"ל פועל, למה צה"ל ושירותי המוסד למעשה פועלים וגם מפרסמים את הדברים שהם עושים, אני עוד לא לגמרי מבינה את הטקטיקה הזו. כיוון שאנחנו רוצים להגיד לצד השני, אנחנו יודעים מה אתם עושים, וברגע שזה עלה למדרגה כזאת, התקפות יש כל הזמן, על הבנקים, על חברות החשמל, על ארגונים וגם על מוסדות פרטיים. כן. ברגע שאתה עושה את כל הפעולות הללו, אתה נחשף. אם זה הגיע למצב שתקיפה מאוד משמעותית על מדינת ישראל, של כל מתקני המים שלה, זאת הייתה נקודה שבה צריך להגיב. ולכן מדינת ישראל הצליחה לייצר מספיק מידע כדי להגיב. למה לקחו דווקא את הנמל הזה? זה הנמל המרכזי שלמעשה משרת את כל האיראנים, כולל אמצעי הלחימה שלהם. זה הנמל שמשרת את משמרות המהפכה. אם משמרות המהפכה רוצים להעביר נשק ללבנון דרך סוריה, הם חייבים לעבור דרך הנמל הזה. אם האיראנים רוצים לקבל סחורה מצפון קוריאה, לדוגמה, משלוחים של נשק ממקומות כאלה ואחרים, הם חייבים את הנמל הזה. ברגע ששיבשת להם את הנמל הזה, והכל זה על ידי מערך מאוד מתוחכם, גרמת לנזק גדול מאוד. אני רוצה להזכיר לך את הסיפור של התקיפה של ספינה איראנית, שתוקפת לגמרי במקרה בצורת תמימה ספינה איראנית אחרת. מישהו עמד מאחורי הדבר הזה. ברגע שאתה משגר את הטיל ומכוון אותו כלפי מקום אחר, והוא נוחת על גבי ספינה שלך, מיד שינית את כל פני התמונה. בהחלט פעולה מבורכת מי ישע עשה את זה. שמעתי היום את ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, מי שהיה גם ראש אמן, אלוף ידלין, מדבר מאוד בשבחה של המדינה שעשתה את הפעולה הזאת. כן. ומי שמשתמשים בהם זה יכולת מעצמתית. רק בסדר גודל של מדינה אפשר לעשות את הפעולות הללו. כן, ועניין נוסף איתך, קובי, שתי פלסטיניות נעצרו היום בחשד לגרימת אותה הצתה בסמוך ליישוב אדם. אדם, נכון. אנחנו מדברים על כמה וכמה שריפות. מיד לאחר המוקד הזה של ההתפרצות של האש ליד היישוב אדם, באזור בנימין, מבחינים לוחמי האש ששתיים מתוך השלוש שריפות לא מקורם במשהו של צמחייה או במשהו שקשור בטבע. והם מיד עולים על שתי פלסטיניות ששהו שם באזור הזה, במרחב הזה, עוצרים אותם בחקירתם, הם עודות שאכן הן קשורות בדרך כזו ואחרת להצתה. הם טענו שהם ניסו להדליק לעצמם איזושהי מדורה, מהר מאוד מתבררת עובדה אחרת. זה מלמד ש-50%, זה הנתונים שאני מקבל מכל מקרי השריפות שהיו בימים האחרונים, בייחוד בתקופה הזאת של השרב, ששלושת הימים, ארבעת הימים האחרונים הללו, כן. משבת, היו מקורם לא בהצתות טבעיות. יצטרכו לחקור לאורך החודש הקרוב מי עומד מאחורי זה, אבל בוודאי ובוודאי שהשתיים הללו קשורים
בשריפה בעזה. כן, ובוא נקווה שלא נחזור לתקופת ההצתות שהייתה כאן, אם אתה זוכר, בגל החום לפני מספר שנים, בצפון הארץ ולכל אורכה, האמת היא, היה גל הצתות. הרבה מאוד הצתות, כולל היום ליד אלעד בבוקר, גם כן, עדיין בודקים את זה. שוב, זה לוקח הרבה מאוד זמן. במקרה הזה, לקחו את השתיים הללו, עצרו אותם בצורה מהירה מאוד, בפרק זמן קצר מאוד. פעמים זה לוקח זמן, אבל גם זה, יום יבוא וישימו ידם על השורפים או על השורפות. כן, אז באמת גל החום הממושך הזה מעביר אותנו לעניין הבא. משרד הבריאות אישר שלא לעטות מסכות בכיתות הלימוד עד לסוף השבוע. כמו כן, מותר לכלל הציבור ללכת בלי מסכה בשטח פתוח או במבנה שאינו ממוזג, למעט בעת התקהלות. אנחנו רוצים להתעדכן בשאר ההקלות איתך, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. היי, שלום, טוב. כן, אז בואו נעשה לעשות לנו סדר בשלל ההקלות ובפני מה אנחנו עומדים כעת. אנחנו עומדים בשבועיים בפני הקלות נרחבות, גם פתיחת מסעדות בשבוע הבא ובתי קפה, גם בתי מלון, כולל בריכות שחייה במתי מלון, גם ביום רביעי, מחר, חופי הים בישראל. בשבוע הבא אני עוד לא שמעתי במשרד הבריאות תאריך מוגדר, אולי כבר פורסם, של בריכות שחייה בכלל, עירוניות ואחרות. תחבורה ציבורית החל ממחר בתפוסה מלאה. רכבת עוד לא פורסם תאריך, אבל אני חושב שזה רק עניין של זמן. ואנחנו בהמשך למה שאמרת עוד קודם, בתהליך מואץ מאוד, נכון, של חזרת כל בתי הספר, ביום ראשון גם הצהרונים לשגרה החדשה בצד או בצל הקורונה. כשאותם פרסומים באמת רן על עובדות חינוך ברחובות שנמצאו חולות קורונה השפיע במשהו על ההתנהלות בבתי הספר, כי אנחנו רואים את התמונות שכל הזמן מגיעות, את אי השמירת המרחק, את למעשה את החזרה כמעט מלאה לשגרת הלימודים. נכון, זאת חזרה מלאה, וצריך להיזהר, ומי שאחראי על זה זה משרד החינוך, משרד הבריאות, בתי הספר, שזה לא תהיה חזרה מלאה מדי, או מהירה מדי לשגרה החדשה. לא רק ברחובות, יש, תועדו בימים האחרונים 4 מקרים של עובדי הוראה שנדבקו בקורונה, ובעקבות כך כיתות, שכבות או חלקים גדולים מבתי ספר יצאו לבידוד של שבועיים, והאירועים האלה הנקודתיים של הדבקות בבתי ספר יימשכו, אין ספק שיימשכו, גם אירועים נקודתיים בשכונות או אזורים יימשכו, למשל בימים האחרונים בשכונת נווה עופר, תל כביר בתל אביב, וזה לא גל הדבקה נוסף, נכון, זאת התפרצות מועצת בישראל, אלא הדבקות נקודתיות, כן. שיפו, שימי לב, נשים לב כולנו אם תרצי, עדיין יש הדבקות כל יום, על פי נתוני משרד הבריאות, סביב 20-25 מקרים של הדבקות מדי יום, ותמיד יכול להיות מתוך ההדבקות האלה, כן? מורה, מורה, גננת, וזה ישפיע על מערכת החינוך. כן, כשדיברת באמת על אותן מסעדות ובתי קפה שישובו לפעול בשבוע כן. הבא ביום רביעי, וגם שם יש הגבלות, כלומר שמירה על מרחק, תפוסה של 85% של המסעדה, נכון? כן, מדידת חום בכניסה למסעדות, כך גם שמירת מרחק בבריכות, במלונות, בבריכות שחייה בכלל, גם בחופי הים, וחשוב להגיד, מעבר למה שעושות הרשויות, שיש גם חובה חוקית, אבל יותר חשוב מזה, או לא פחות חשוב מזה, הכרח על כולנו לשמור על כל ההגבלות והמגבלות, גם אם נפתחים דברים, כדי שלא תחזור כאן הקורונה או מגפת הקורונה מחדש בישראל, כפי שקרה בכמה אזורים בעולם. כן. וצריך לזכור עוד קודם, אולי אנחנו אומרים את זה עכשיו כמחמאה לישראל, אבל צריך לזכור גם את הזהירות המתחייבת, שישראל חוזרת מהר לשגרה החדשה, הרבה יותר מרוב המדינות בעולם, שרובן עדיין הרבה יותר לאט חוזרות לבתי הספר. כן.
וכולי. וצריך לומר את זה, וצריך לומר את זה רן במשנה זהירות, כי אנחנו מצד אחד חוזרים מהר לשגרה, מצד שני הישראלים ידועים באי שמירה על ריחוק חברתי, אז אתה יודע, צריך לקחת גם את זה בחשבון. בטח, ואני חושב, אולי נדבר על זה אצלך כאן בימים הקרובים או בהמשך, שאני חושב שהחזרה לשגרה היא כבר כמעט מהירה מדי. יש גם בכירים במשרד הבריאות שמתריעים על חזרה מהירה מדי, ושימי לב שהחזרה הזאת מועצת, ותמיד זה גם מלווה בעניין הזה, הוא מרתק, הוא מעניין, היא מועצת יום לאחר כניסתו של שר הבריאות החדש יולי אדלשטיין, לתפקידו. אני מקווה שהוא לא עושה את זה, שר הבריאות החדש, מהר מדי. כן, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. ערב טוב. גם מתווה החזרה לבתי הכנסת פורסם, ועל פיו ייפתחו בתי הכנסת ובתי התפילה רק עם מתפללים קבועים, במקומות ישיבה קבועים ועם הפרדה של מושב בין מתפלל למתפלל, או לחילופין מרחק של 2 מטרים בין מתפלל למתפלל. המתווה יובא בקרוב לאישור הממשלה, ומצטרף אלינו עכשיו בצלאל כאן, מנהל התוכניות של רדיו קול חי. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה אתם חושבים בציבור הדתי והחרדי על המתווה החדש? המתווה נשמע לי מצוין, אני גם באופן פרטי משמש כגבאי בית כנסת, ואני חושב שאפשר לעמוד במתווה הזה עם כל הקשיים שכרוכים בו, למי שמכיר את הפרטים, הריחוקים, הכל בסדר. אני רק שואל שאלה, למה זה לא קורה? בתי מלון נפתחים, מסעדות נפתחות, חופי הים, למרות שזה מקום פתוח, קניונים, הכל נפתח, בתי הספר נפתחים ללא שום הגבלות, בלי מסכות בפנים, ואת בתי הכנסת משאירים עדיין בצד, אני לא מצליח להבין. כן, ואתם מקבלים איזשהו מידע על ההתקשרות שיש בין משרדי הממשלה, כי אתה יודע, מינו עכשיו שר דתות חדש, אני מניחה שיש שם סוג של התקשרות. זה יותר שר הבריאות החדש, הוא אגב אדם דתי, חובש כיפה, כן. אני לא חושב שצריך לשכנע אותו בחשיבות בית כנסת, ואני לא מדבר על השר הקודם, אדם חרדי שבטח ובטח הבין את החשיבות. יש איזשהם עיכובים, יש כאלה שאומרים אולי בגלל הרמדאן, מדברים לפתוח בתי כנסת ובתי תפילה, אז אי אפשר להגיד ליהודים כן ולמוסלמים, מחכים אולי לסוף הרמדאן ועיד אל פיטר. אני מבין את זה, אבל אני לא חושב שאפשר, שצריך פה לעשות את ההשוואה הזו. כשעשו סגר בחג הפסח ליהודים בלבד, אף אחד לא אמר כלום, כי זה היה הגיוני. מותר גם עכשיו לפתוח בתי כנסת, עם כל ההגבלות, ויהיה קשה, ואני גם חושב שיהיו הרבה מאוד אנשים שיפחדו, יחששו, לא יבואו עדיין לבתי כנסת. אבל את המעט שכן רוצים, במקום לעמוד ב-44 מעלות חום בחוץ ולהתפלל 3 פעמים ביום, זה לא אנושי, ואם את המדינה, במדינה היהודית, פותחים את הכל, את כל הכלכלה ואת המוסדות החינוך, זה הזמן עכשיו לקבל החלטה, הממשלה החדשה, לפתוח את בתי הכנסת, כמה שיותר מהר. איך באמת יראה היום שאחרי, החזרה המדודה הזו לשגרה, איך יראו בתי הכנסת? אני חושב שהחשש אצל כולם קיים, גם היום כשפותחים את כל מה שפותחים, עושים את זה בצעדים מדודים ובחשש מסוים מה יקרה ואיך יעקבו אחרי אנשים עם חלילה יהיו הידבקויות. ואי אפשר לשכוח עוד דבר. היו אזורים חרדים שהוגדרו כאדומים עם תחלואה מאוד גבוהה. אני לא נכנס עכשיו לבני ברק, ירושלים, אבל היו מקומות כאלה, וברור, מפחיד לפתוח עכשיו בתי כנסת. כן. וברור שאי אפשר לפתוח את הבתי כנסת הקטנים שמכונים שטיבלך, אין אפשרות לעשות שם מרחק בין אדם לשני. איך זה ייראה? ייראו בתי כנסת לא מלאים כמו קודם. כן, אז באמת שמבקשים, אני מניחה שיבקשו כמו במסעדות, 85% מהתפוסה, 80% מהתפוסה, כלומר, איך אוכפים דבר כזה? אני לא מאמין שזה יגיע בשלב הראשון ליותר מ-50% תפוסה. אז איך באמת בוחרים, מי ייכנס, מי לא ייכנס, איך עושים את זה? א', צריך להחליט, אם יש בבית כנסת מסוים בגודל שלו, אפשר להכניס כך וכך אנשים, כשמגיעים למספר, מגיעים למכסה, תתפללו בחוץ. תחכו למניין הבא, אין ברירה, אין דרך אחרת, יצטרכו בתחילת הדרך לייצר, יהיו קשיים, אפשר להתעלם מזה, אבל המקום הכי קדוש שיש ליהודי לבוא לבית הכנסת, לי מרגיש לא טוב שעדיין במדינת ישראל בתי הכנסת לא נפתחו. אני מקווה שחברי הכנסת החרדים שהתחילו להתעורר בעניין הזה, יתחילו גם כן להשמיע הרבה מכל זעקה, אלא שפשוט יקדמו את זה. לא רק הם, כל חובשי הכיפה בכנסת ישראל שמבינים את החשיבות, יבואו וידפקו לראש הממשלה ולשר הבריאות על השולחן. זה הזמן לפתוח בתי כנסת עם הגבלות. יהיה לא קל, אבל אין ברירה. כן, אז כמו שאמרנו, המתווה הזה אמור לעבור מחר לאישור הממשלה. אני מקווה שיהיה מחר. ובהמשך יהיה איזשהו תאריך יעד. נכון. אגב, הנקודה הזו של מגזר דתי חרדי, נושא של מוסדות החינוך החרדים, רובם עדיין לא נפתחו לגמרי, ודאי לא באופן רשמי, וגם אצלם מתעכבים משום מה בזמן שכל מערכת החינוך במדינת ישראל נפתחת. כן. יש פה משהו לא מריח טוב, אני
לא רוצה להאשים לא פקידים ולא אף אחד לא, אבל מישהו לקח קצת יותר מדי רחוק את התחלואה במגזר החרדי, מקווה שנעבור את זה מהר ונחזור לשגרה. כן, שהדברים יסתדרו. בצלאל כאן, מנהל התוכניות ברדיו קול חי, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. אנחנו ממשיכים, כאמור, בשיא החום ברחבי הארץ, נערכים לפתיחת עונת הרחצה הרשמית. אמנם רוב הישראלים לא חיכו והציפו את החופים בסופי השבוע האחרונים, אבל ממחר כולנו נוכל לפקוד את החופים באופן חוקי ומסודר עד סוף עונת הרחצה בסוף אוקטובר. במקביל יש כבר תאריך פתיחה למסעדות, וזה צפוי לקרות כבר בשבוע הבא ביום רביעי. מצטרף אלינו תומר מור, מנכ"ל עמותת מסעדנים חזקים ביחד, שלום. אהלן, שלום שלום, ערב טוב. אני מניחה שאתם שמחים על העובדה שלפחות יש לכם אופק, כבר ביום חמישי ייפתחו המסעדות תחת ההגבלות החדשות. לחלוטין, תהליך ארוך וענייני ממשרד הבריאות, שגם ליוו אותו בעזרה רבה גם ממשרד הכלכלה והאוצר ורשויות פה תל אביב וירושלים, ואנחנו שמחים שהגענו למתווה שהוא מתווה נכון למסעדנים ולקהל הציבור, לקוחות שלנו, שיכול להרגיש בטוח ולהגיע לעסקים. כן, אבל אני חייבת לעצור אותך, תומר, כי אני רואה מאחוריך מסעדה עם אנשים יושבים, סועדים. תסביר לנו מה אנחנו רואים. אתם רואים עכשיו פה, אני אקח את התמונה שלי אגב החוצה, תסתכלו לראות את המקום עצמו. אתם עכשיו רואים מקום שקוראים לו הקונסיירז בתל אביב, ואני נמצא ברחוב דיזינגוף, בו מספר עסקים פתחו את המקומות שלהם לאות מחאה על זה שכבר אנחנו מ-15 לספטמבר, והמסעי עסקים סגורים. הם במצב שאמרו, חבר'ה, נקעה נפשנו, אתם לא רואים, אבל לא רחוק ממנו, משהו במרחק של 150-200 מטר, נמצאת כיכר דיזינגוף, שהיא כרגע מרומה בבני אדם, שיושבים, שותים להנאתם בקבוקי יין ובירות על, על מרבצים וספסלים, ואין שם שום מרחק, והחבר'ה פה אמרו מאחורינו, חבר'ה, היגיון זה היגיון, וצריך בסופו של דבר לדעת לעבוד גם לפי ה-common sense. ומה, אין פקחים, אין פקחים של השיטור העירוני שמחלקים דוחות או מבקשים לסגור את המסעדה? כרגע לא, וייתכן ויהיו, אנחנו לא יודעים, אבל החבר'ה פה לקחו מעשה. מנגד אבל, כתעשייה אני רוצה להגיד, אנחנו כתעשייה המתנו וממתינים בצורה מסודרת, ומחכים ל-27 למאי כדי לפתוח בצורה מסודרת, טובה, בצורה שבה תאפשר לנו, גם כמצעדים חדי להגיד, גם על הפחות להגיש בטוחים, אבל גם לעסקים לשמור גם על העובדים שלהם, וגם להיות מספיק כלכליים בשביל שהעסק יהיה רווחי. החודשיים וחצי האחרונים הם קשים מנסוק, כלכלית הם מאוד מאוד קשים, עד היום עסקים לא קיבלו את הפיצויים, את הפעימה השנייה, ולא את הפעימה השלישית שנדחתה. אנחנו עדיין בבעיה, כי גם ההלוואות בערבות מדינה עדיין לא הגיעו לעסקים, ומה שהגיע זה מספרים זעומים ביחס למה שצריך, ככה שהתעשייה לא יוצאת במקום טוב, והיא כבר משוועת לפתוח כדי להיות מסוגלת לנסות לפחות להחזיר חלק מהעבדות ומההפסדים הגדולים שנגרמו לו בחודשים האחרונים. כן, אני מניחה, תומר, שיש גם לא מעט מסעדנים שיבחרו לסגור את העסק, כלומר שלא יעמדו בחודשיים של חודשיים ויותר של מסעדה סגורה. לצערנו, את צודקת, לצערנו כבר בין 10% ל-15% מכלל התעשייה בארץ, שזה באזור מעל 1,000 עסקים, כנראה לא יחזרו כבר לעבודה, שלא יחזרו לעבוד. חשוב גם להגיד שבאקלים היזמי היום בישראל, שהוא די נמחק לאור הקשחת תנאי האשראי בבנקים, במיוחד התחום שלנו, שעכשיו תחום בסיכון, כולל זה שאין הלוואות בערבות מדינה, כולל זה שגם אין פיצויים, ובטוח אנשים כרגע אין כסף פנוי מהבית, אנחנו לא נראה בקרוב על כל סגירה של עסק, פתיחה מפודשת. אנחנו נאבקים פה לתעשייה, חשוב להגיד, תעשייה של 250,000 עובדים, אנחנו נאבקים עליה בשיניים וציפורניים בשביל להגיע למצב שבו אנחנו נהיה מסוגלים באמת להחזיר את העובדים בחזרה ולהניע חזרה את המשק. אנחנו מקווים מאוד שהכספים כן והפיצויים והמענקים כן יגיעו לתעשייה, כי היא נואשת להם בצורה מאוד מאוד רצינית. כן, ומה מבחינתכם הצעד הבא, אם כרגע אתם לא מקבלים באמת את אותם מענקים שציפיתם לקבל, או שבאיזשהו מקום הפתיחה של המסעדות תחזיר, מה שנקרא, את האנשים לעמוד על הרגליים בשבוע הבא? תראו, יש, חשוב להגיד, דבר ראשון, מסעדנים חזקים ביחד כמה בשביל להיאבק עבור האינטרסים של המסעדנים, תעשיית המסעדנות והעובדים שלהם, וזה מה שאנחנו נעשה. נראה שיש לנו מאבק ארוך עוד לפנינו, ויש לנו עוד הרבה מאוד דברים שאנחנו צריכים לטפל בהם. מעבר לכך, אנחנו חוששים מאוד שבחודשיים, שלושה הבאים, לאחר שעסקים יפתחו, יהיה גל סגירה נוסף, שני, לעסקים, שמכיוון שלעבודה ייקח זמן, עלייה יותר איטי, ואנחנו לא בטוחים מה הולכת להיות כמות העבודה בהמשך, אנחנו מבינים שהדבר הזה הולך להשפיע, וכנראה אנחנו נגיע
כנראה אנחנו נגיע למצב שבו אנחנו נראה גם גל סגירה נוסף של עוד עסקים, אנחנו מקווים מאוד שלא, ואנחנו נאבק ככל שניתן שיקבל את הפיצויים ואת המענקים במדינה, כדי לשמור על העסקים, כדי לשמור על העובדים, כדי לשמור על המשק. כן, אין ספק שהתמונות שאנחנו רואים מאחוריך כמעט סוריאליסטיות. לחלוטין. נקווה שלפחות שומרים שם, אומנם עוברים על החוק, אבל נקווה שלפחות שומרים על כללי הריחוק החברתי בהתאם להנחיות. אז חשוב להגיד דבר שם שהם לא עוברים על החוק, כי הם מושיבים רק בחוץ, ומותר אירוע עד 50 איש, אז הם עומדים בתקנות. בנוסף, זה רק טייקווי, אז אין שום בעיה, גם בזה הם עומדים. וכן, זה נוצר מצב מצחיק, אני רוצה להראות לכם משהו. מעבר לקו של העסק שנמצא כאן, אתה בעצם יכול היום לקנות את המשקה שלך ולעמוד מחוץ לעסק, וזה חוקי לחלוטין. אבל להושיב בתוך העסק זה לא חוקי. אז זה סוג של מראה על האבסורד שהגענו אליו בתקופת הקורונה, אבל ככלל זה מקום אחד ספציפי בין מקומות קטנים שנמצאים בעיר תל אביב. אנחנו כן מחכים ל-27 כתעשייה, ואנחנו כן נפתח בצורה מסודרת ובצורה בטיחותית. ואני קורא פה לכל הלקוחות ולכל הלקוחות שלנו והאורחים, תבואו, תשתו, תאכלו, תתמכו בקהילה ובעסקים המקומיים שלכם, בקהילה שלכם, ואני בטוח שבעלי העסקים שאתם תבואו אליהם יסמכו לארח אתכם ולפנק אתכם ונניע בחזרה את המשק. כן, ואם יש משהו חיובי אולי שניקח כולנו ממשבר הקורונה, היא שימת הלב המיוחדת לענייני היגיינה גם בתחום המסעדנות בישראל. תומר מור, מנכ"ל עמותת מסעדנים חזקים ביחד, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, פרקליטות המדינה הודיעה בצהריים לסנגוריו של ראש הממשלה בנימין נתניהו כי היא מתנגדת לבקשתו להעניק לו פטור מהתייצבות במשפט שיפתח ביום ראשון הקרוב. הסנגורים שלו טוענים כי תגובת הפרקליטות אינה עניינית ומשרתת את קמפיין רק לא ביבי. מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה, יאיר אלטמן, כתב משפט ישראל היום, ואיציק אלרוב, יועץ אסטרטגי, שלום לשניכם. נתחיל אולי איתך עם יאיר, עם הפרטים או חילופי הדברים, מה אנחנו יודעים עד כה? כן, זה סאגה שנמשכה למעשה לאורך כל היום, ויש עדכון ממש מהדקות האחרונות, תגובה על התגובה, אם תרצי, של הפרקליטות, שבעצם תוקפים את הפרקליטים של נתניהו על התגובה שלהם, אומרים שזו תגובה מתלהמת, ושצר להם שהפרקליטים תוקפים את הקולגות שלהם למקצוע מהפרקליטות, ונעשים בעצם חלק מה... שאולי נתחיל מההתחלה, למי שפספס, ראש הממשלה אמר, מדובר בדיון טכני, ולכן אני לא חושב שאני צריך להגיע. נכון. בהתחלה בכלל, אתמול, הפרקליטים של נתניהו בעצם פנו לפרקליטות, לפני שהם פנו לבית המשפט. היום הפרקליטות הודיעה שהיא דוחה את זה. אגב, הטיעונים של שני הצדדים היו טיעונים די חלשים, חוץ מאולי העובדה שזה באמת דיון די טכני, זאת אומרת, לנוכחות של ראש הממשלה אין שום משמעות שמה. בדיון הזה, שהוא יהיה דיון קצר, בעצם ישאלו את הנאשמים, אם הם מבינים את כתב האישום, שמן הסתם קרו כמה וכמה פעמים, את האישומים מולם, הם לא צריכים להשיב עדיין. ובזה נגמר סיפור. אז זה טיעון נכון. הטיעון של... מצידו של נתניהו, הוא מעדיף שלא תהיה את התמונה שלו יושב על ספסל הנאשמים. הוא ינסה להרחיק את זה כמה שאפשר, שזה מובן, וזה גם היה צפוי שהוא יבקש את הבקשה הזאת. הפרקליטות מצידה, גם הטיעונים שלה לא היו חזקים, כי היא כמובן יכולה לסרב, אבל מה היא אומרת? היא אומרת... לא, נהוג שנאשמים נמצאים במהלך ההליך. תראו, זה לא לגמרי מדויק, כי הנאשם לא נמצא לאורך כל ההליך. נכון שפתיחת המשפט יש בה איזשהו מימד פורמלי, אבל הם אמרו שזה מה שנקרא, יש כאן למראית עין ומראית צדק ושוויון מול כולם, וטיעונים כאלה שהם גם לא היו. הקרב הוא קרב פתוח, זו מלחמה פתוחה, היא איבדה לגמרי את כל הרסנים והבלמים, ולכן אנחנו רואים את ההתקשרות הזאת, זאת אומרת, תגובה מאוד חריפה של הפרקליטים של נתניהו, ותגובה על התגובה, ממש לפני כמה דקות, מהפרקליטות. כן, ואולי נדבר איתך, איציק, על העניין הזה שהקואליציה תביא מחר לאישור את הצעת החוק הנורווגי, איפה זה עומד כרגע? כן, בסופו של דבר אנחנו יכולים לראות, אגב, שנייה לפני שנצלול לנושא הזה, אנחנו יכולים לראות כרגע מבחינת נתניהו, זו לא רק התמונה שהוא מנסה למנוע, יש לו גם אינטרס כרגע להראות שכל המשפט הזה מתנהל בתחת המטריה של רק לא ביבי, אנחנו יכולים לראות את זה, הוא נקרא לזה, יטריל קצת את המערכת, הוא יפנה אליה כל פעם שאילתות ודרישות כאלה ואחרות, והפרקליטות כרגע תהיה עם אגב לקיר ותצטרך לסרב לבקשות שלו, ואז הוא בעצם יבוא ויאמר לציבור, אתם רואים שאין פה משפט ענייני, ככה שגם תקבלו את אותו
דיון, ואחרי זה גם את התוצאות של בית המשפט, כי המשחק מחור מלכתחילה. זה האינטרס של נתניהו כרגע לצייר מבחינת מהבחינה התקשורתית. לצד החוק הנורווגי, אנחנו יכולים לראות דבר מאוד מאוד מעניין מבחינת מה שקורה בכחול לבן. הסיטואציה כרגע שכחול לבן נמצאת בה, היא בעצם עכשיו מצב שבו הם נמצאים עם הגב אל הקיר מבחינת הציבור, הבוחרים שלהם, הם כביכול הציגו מצב שבו הם מציגים לציבור, נבחרי ציבור שבאים לשרת את הציבור, ובסוף אנחנו רואים כאן כרגע אלו שהם מריבות, איזה שהם מריבות פנימיות, פנים סיעתיות אפילו נקרא לזה ככה. אגב, אחת הביקורות הכי גדולות היום על כחול לבן הייתה שבעצם אתם באתם ופתחתם ובניתם את הממשלה הזאת על כך שהקורונה והמצב הכלכלי מחייב ממשלת חירום, והנושא של החוק דמי אבטלה לעצמאים שהיה אמור לעלות את מחר לא יעלה, והנושא של החוק, הנורווגי כן יעלה. זה בעצם מראה לציבור ובמיוחד לקהל הבוחרים שלהם שלא בהכרח טובת הציבור וממשלת החירום עמדה באמת לנגד עיניהם. אנחנו גם אגב לא יודעים איך תראה היום, איך יראה היום שאחרי, כלומר בלקיחת החלטות משותפת בכזו ממשלה מקוטבת, שמצד אחד יש לך את אבי ניסנקורן ומצד שני יש לך את אמיר אוחנה, ואיך כל הדבר הזה מתכתב, איך מעבירים הצעות חוק, לא לגמרי ברור. הסיטואציה של נתניהו כרגע מורכבת מאוד, הוא התרגל בשנים האחרונות לשלטון עם קו מאוד מאוד ברור, אף אחד לא יגף אותו מימין, גם בנט, גם סמוטריץ', כולם היו שותפיו, כולם היו חבריו לקואליציה, ועכשיו אנחנו רואים את נתניהו הולך באיזושהי דרך לא זרועה. אנחנו יכולים לראות כרגע שנתניהו שהזהיר מפני ניסנקורן ופרץ, כרגע מיישם את הכלכלה של ניסנקורן ופרץ, ומצד שני יהיה סמוטריץ' ואיילת שקד ונפתלי בנט כרגע שמתחממים על הקווים, מראים ומזהירים את הציבור, מזה הזהרנו אתכם, אם אנחנו נהיה קטנים, הממשלה הזאת תבנה כלכלה סוציאליסטית, כלכלה שתפגע בכם, תפגע בציבור, ונתניהו לא רגיל לזה. השלטון של נתניהו בשנים האחרונות היה מאוד מאוד ברור, אף אחד לא אתגר אותו מימין. הסיטואציה הזאת שמצד אחד יש את נתניהו כביכול שמיישם את שלטון הימין, אבל מצד שני יש את סמוטריץ' ובנט שמאתגרים אותו מבחוץ, היא סיטואציה שהוא יצטרך להתמודד איתה, והיא תבוא למבחן, כי גם חברי הכנסת של הליכוד, יש להם פריימריז, והמצביעים שלהם הם לא מצביעים שמאלנים, הם לא מצביעים מהמרכז, הם מצביעים ימנים, הם צריכים להילחם על הקולות שלהם. עכשיו, מה יקרה אם אמיר פרץ יבוא מחר, או שר החקלאות החדש יבוא מחר עם הצעות שבעצם מצמצמות את היבוא? האם חברי הכנסת מהליכוד יתמכו בזה או לא? זה בעצם מתכון לפיצוצים ולמוקשים. וימים יגידו אגב כמה זמן הממשלה הזו תשרוד בקונסטלציה הנוכחית, כשיש גם חיכוכים בתוך הממשלה וגם יריבות מתוך האופוזיציה. אבל אם כבר דיברנו על אבי ניסנקורן, אני רוצה לשאול אותך, יאיר, שר המשפטים הנכנס, למעשה ניסנקורן מכריז כי אביחי מנדלבליט יישאר ממלא מקום פרקליט המדינה. גם זה היה מהלך די צפוי, ואני אנסה להסביר. בעצם על פי ההסכם הקואליציוני, ממלא מקום הקבוע, אני לא מדבר, לא על הממלא מקום, סליחה, על פרקליט המדינה הקבוע, צריך להיות בהסכמה בין הצדדים. זאת אומרת, גם כחול לבן, גם הליכוד. כל עוד לא תתקיים הסכמה כזאת, וניסנקורן הודיע עכשיו שלא יהיה ממלא מקום, משמע שהיועמ"ש ימשיך לקיים גם בקובע הזה. למה זה חשוב? כי יש כל מיני דברים שדן אלדד, כמו שראינו, יכול, פרקליט המדינה יכול לעשות צורות מסוימות ליועמ"ש, או לא להסכים איתו על דברים מסוימים. זה נכון שזה עדיין הבוס שלו. זה נכון שגם אם דן אלדד היה ממשיך, היכולת שלו באמת לבוא ולעשות משהו עם פרשת הרפז והקלטות, היא לא מאוד גדולה. אבל מה יש לנו? זאת אומרת, הנציבות לביקורת על הפרקליטות, הרסורסה על ידי פרקליט המדינה הקודם, שי ניצן, וחוץ מלהמליץ ליועמ"ש לחקור את עצמו, היא לא יכולה לעשות שום דבר. ואם אנחנו לוקחים את מבקר המדינה, הצד השני, אז הוא כבר הודיע שהוא לא ייכנס לתיבת פנדורה הזאת. אז הדבר היחידי שעוד היה ניתן לעשות, כמו שיוחנה אמר, זה להחליט על איזושהי הקמה של ועדה, או החלטה ממשלתית, על הקמת ועדת בדיקה או ועדת חקירה. כמובן שבקונסטלציה הזאת שדיברנו כרגע, זה לעולם לא יתקיים. כן. אבל אם זה היה מתקיים, היו מוגשות, זאת אומרת, היועמ"ש היה אומר שיש מניעה משפטית כזו, אז הייתה ממשלת מעבר, והיו מוגשות עתירות לבגץ, והדבר הזה גם ככה היה נפסל. אז המשמעות של המהלך הזה היא להשאיר את היועמ"ש בשני הכובעים האלה, לתת לו שליטה עד אשר שני הצדדים יגיעו לאיזשהו מועמד מוסכם.
כן, הולך להיות לא פשוט, זה בטוח. יאיר אלטמן, ישראל היום, יצחק אלרוב, תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך ננסה להבין לאן התפתח אירועי יום הנכבה באוניברסיטה העברית בירושלים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אירועי יום הנכבה נפתחו השבוע באוניברסיטה העברית עם קריאתם של סטודנטים מתא חדש למאבק בצה"ל בחיילים שלוחמים במוסד הירושלמי. בסרטון מטעם ארגוני הסטודנטים של חדש שפורסם בסוף השבוע האחרון, קראו נציגי התאים למימוש זכות השיבה, גינו את מעללי הכנופיות הציוניות לדבריהם והביעו אהדה למאבק הפלסטיני באינתיפאדה הראשונה והשנייה. מצטרפים אלינו הלל ביטון רוזן, כתבנו, וניסאי מזרחי, יושב ראש תא אם תרצו באוניברסיטה העברית. אתה גם לוחם צנחנים במילואים. אולי נתחיל איתך מהחוויה האישית שלך מהקמפוס. איך זה נראה? תראי, המאבק הזה הוא לא מהיום. זה מאבק שהוא כבר נמשך כשנה, לפחות ממה שאנחנו יודעים. היו כבר הפגנות בעבר, גם הפגנות אלימות בעניין הזה, וגם הפגנות שהשתתפו במרץ, התאים של מרץ וגם המרצים. הם בעצם רוצים שכל החיילים, הסטודנטים, ייצאו מאוניברסיטה. וזה לא, זה לא מתקבל על הדעת שהחיילים שלנו, שמגנים עלינו... עכשיו, אבל תספר לי במה זה מתבטא, במה אתם נתקלים בקמפוס, איך זה נראה? חייל עכשיו שהוא מגיע על מדים, הוא נתקל במבטים. יש גם הרבה סיפורים אישיים, המון המון מילואימניקים וחיילים שלומדים כרגע בקמפוס, פנו אלינו והביאו את כל את כל הרגשות שלהם, את כל לא הפחד מבטים, שלהם. אבל זה לא רק מבטים, זה כבר סרטונים. כלומר, אנחנו רואים את החומרים שמופצים ברשת. הסרטון שהופץ ברשת על ידי תא חדש, זה פשוט הסתה מוחלטת. זה משהו שעוד לא ראינו היום, וזה ממש מפחיד. וגם הורים של חיילים, הם מפחדים עכשיו לשלוח את הילדים שלהם לאוניברסיטה. והאוניברסיטה מה עושה? היא לא עושה כלום, היא לא הגיבה, היא נתנה תגובה קצת קצרה, אבל היא גם לא גינתה את זה, והיא צריכה לדאוג לתחושות הביטחון של החיילים. ומה הייתה תגובתה? היא הגיבה שמבחינה שלה, כי גם תא חדש טען שהיו צלפים על הגגות של האוניברסיטה, והוא טען עוד כל מיני דברים הזויים, הם פשוט אמרו שזה שקר, כן. והם לא גינו את ההסתה נגד החיילים. כן, אז הלל, פרסום ראשון שלך היום, אתה מביא את העובדה שיש הוגשו תלונות במשטרה נגד כן. חברי חדש. כן, אז באמת... הנושא הזה בעצם פורסם גם בכלי תקשורת אחרים וגם אצלנו אתמול בערוץ 20 אודות אותו סרטון מסית כנגד החיילים והלוחמים הלומדים באוניברסיטה העברית. אנחנו היום באמת פרסמנו לראשונה שתלונות הוגשו במשטרה, והנה כאן עכשיו אנחנו אומרים לראשונה באולפן חדשות 20 שלא רק שהוגשו תלונות במשטרה, גם תלונה עבור היועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום פרקליט המדינה אביחי מנדלבליט גם הוגשה במהלך היום על ידי ארגונים כאלה ואחרים ועל ידי חברי כנסת, שכרגע בגלל שהם מצטברים מרגע לרגע אנחנו מעדיפים שלא לנקוב בשמם, כי באמת הדבר הזה הופך ונהיה רחב. אנחנו מוקדם יותר עם משטרת ישראל, שבהחלט מאשרת את קיום הגשת התלונה, ויתרה מכך גם מאשרת שתיפתח חקירה. בהמשך, כנגד מנהלי תא חדש באוניברסיטה העברית, זאת ועוד, גם תא, אם תרצו, באוניברסיטה העברית, היום מחתים מאות סטודנטים על עצומה שבעצם קוראת לשר אלקין, שר ההשכלה הגבוהה, שזה בעצם תפקיד חדש, לפתוח בהליך בדיקה ולטפל סוף כל סוף לראשונה בדבר הזה בצורה משמעותית, ולא להעביר את זה לסדר היום. חשוב לי לציין שגם השר אלקין וגם האוניברסיטה העברית בשעה זו, עד לפרסום הכתבה אצלנו וגם עד לשידור, מסרבים בעצם להעביר תגובה, שבעיניי הדבר הזה הוא מתחת לכל ביקורת. אני חושב שמחובתה גם של האוניברסיטה העברית, שבעצם הסרטון הזה מפנה אצבע מאשימה כלפיה, אני חושב שעדיף שלא לראות אותו, אבל בעצם הוא אומר שהמוסד הזה כן. הוא מוסד אקדמי ולא כלא, איזשהו פרסום נלוז שפורסם כן. היום. וגם על ידי המועצה להשכלה גבוהה היו חייבים באמת להתערב, וטוב שיעשו כך. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, ניסאי, כי אנחנו... אירועי טקס יום הנכבה לא חדשים לנו, כלומר, אנחנו רגילים לראות את זה נחגג מצוין, גם באוניברסיטת חיפה, גם באוניברסיטה העברית, זה התחיל בעמידת דום כזו או אחרת, קריאת תזכור. איפה מבחינתכם נחצה הגבול? מתי עובר הגבול? אז מבחינתנו, קודם כל תא חדש, הוא משנה לשנה מותח את הגבול יותר ויותר,
ובסוף זה מגיע לרמה ממש של הסתה, והם מנסים לחצות את הגבול הזה, הם פועלים להוציא את החיילים מהאוניברסיטה, שאנחנו מממנים את האוניברסיטה הזאת, זה לא הגיוני, החיילים האלה מגנים עלינו, ואנחנו צריכים לשמור עליהם, וגם האוניברסיטה צריכה לשמור עליהם, ועל התחושת ביטחון שלהם, שמזמן מזמן נעלמה. אז מבחינתכם עובר הגבול כשאתם חשים לא בטוחים, כשאתם חשים מותקפים? הגבול עבר כאשר ממש מראים בסרטון הזוי הזה, שהחיילים שלנו הם אויבים, mm-hmm. והם מראים אותנו, מילואים ניקים, שאנחנו אויבים, והם לא רוצים אותנו. כן. וזה דבר באמת, נורא מדאיג. לא רק מדאיג, זה גם מקומם. מקומם שהאוניברסיטה לא קמה ויוצאת נגד הדבר הזה. כן, גם יש איזשהו באמת דיווח שוודאי ניסאי מכיר אותו טוב ממני, שלאור הדברים בעצם ביקשו להגביר את ההבטחה סביב סטודנטים מתוכנית חבצלת, שבעצם אנשים שהם אנשי קבע בצבא הגנה לישראל שלומדים באוניברסיטה העברית, שלדעתי הדבר הזה, אם אני שנייה באמת לוקח את זה למקום האישי ופחות למקום העיתונאי, זאת פשוט בושה וחרפה. חייל בצבא הגנה לישראל שלומד באוניברסיטה הוותיקה ביותר במדינת ישראל, חש מאוים, חש שלא, הוא לא מוגן במוסד האקדמי שלו, אפשר מחר בבוקר לסגור אותו ולהכריז שהוא פשט רגל, זה פשוט מתחת לכל ביקורת. טוב תעשה המועצה להשכלה גבוהה, השר שממונה על ההשכלה גבוהה, וגם האוניברסיטה העברית שבאמת תעשה איזשהו בדק בית, ואותם סטודנטים שמסיתים כנגד צבא הגנה לישראל, ימצאו את מקומם, אם זה במשטרת ישראל, ואם זה לאחר מכאן ברשות השופטת, שימצאו איתם את הדין. הנה, חשבנו שלא יהיה לאלקין מה לעשות, ומצאנו לו תעסוקה. כן, הלל ביטון רוזן וניסאי מזרחי, תודה רבה לשניכם. אנחנו עוברים לעניין הבא. מאז פרוץ הקורונה באיראן חל גידול בפניות של אזרחים איראנים למשרד החוץ בהגשת בקשות מקלט כאן בישראל. הצילו אותנו ממשטר האייתולות, כתב אחד הפונים, ומה אומרים על כך במשרד החוץ. מצטרפת אלינו שרונה אבגינזס, מנהלת הניו-מדיה של משרד החוץ בפרסית. שלום, ערב טוב. ערב טוב, היי. אז ספרי לנו על הפניות האלו שאתם מקבלים שם במשרד החוץ. תראי, הפניות האלה קיימות לאורך כל השנה, ומדי פעם יש פיקים, כמו עכשיו, בעקבות הקורונה. אנחנו מקבלים את הפניות האלה במדיות השונות שאנחנו מנהלים בשפה הפרסית, במחלקה של דיפלומטיה דיגיטלית במשרד החוץ. הפניות הן גם פומביות לעתים, ולעתים בהודעות פרטיות של בקשות מקלט, בקשות סיוע מישראל, בקשות סיוע לצאת מאיראן, או לעתים גם סיוע כלכלי. הם רואים בישראל, אני חושבת שזה גם, זה תוצאה של הפנים היפות של ישראל שאנחנו מציגים בעמודים שלנו, והאיראנים רואים בישראל, ישראל נתפסת ביניהם כמדינה מודרנית, מתקדמת, דמוקרטית, וזה לדעתי אחת מהסיבות שגורמת לגל הזה של הפניות לעמודים שלנו, של משרד החוץ. איך הגבתם כשרק התחלתם לקבל את הפניות הללו? כי אנחנו יודעים שהמצב באיראן קשה בתקופה הזו של הקורונה. אין ספור חולים, הרבה מהם לא מדווחים. אובדן אמון בשלטונות האיראנים. אגב, את בעצמך עולה ישנה מאיראן, משפחה מאיראן. ספרי לנו קצת איך ישראל אולי באמת נתפסת שם בעיני התושבים. תראי, אני חושבת שאיך שישראל נתפסת היום, זה מאוד שונה ממה שהיא נתפסה לפני כ-30 שנה כשאני עליתי לארץ. אני עליתי מיד בתום מלחמת איראן-עיראק, בסוף שנת 88, ואז את יודעת, לא היה אינטרנט, ואנחנו כולנו התבססנו על מה שרשות השידור האיראנית מדווחת. אז אנחנו כיהודים כמובן התייחסנו לזה אחרת, אבל אזרחי איראן ראו בישראל כמין משטר שטובח בילדים ובפלסטינאים, ומשטר, כמו שהם קוראים לזה, המשטר הציוני, כובש ירושלים. אבל היום יש הרבה, העניין הזה השתנה, יש הרבה יותר מודעות, יש אינטרנט, יש גם את הפלטפורמות שלנו, והם אזרחי איראן לא רק מתבססים על מה שהתעמולה, על התעמולה של המשטר האיראני. ואני חושבת שהפניות האלה גם מוכיחות שהאיראנים מבינים שהתעמולה הזאת, האנטי-ישראלית, היא די שקרית. היא שקרית. ומה אתם עונים באמת לפניות הללו של האנשים שמבקשים כאן מקלט? תראי, אני מנסה, אני אומר לך את האמת, בהתחלה הייתי עונה על כל אחד ואחד מהם, כי זה נורא נוגע לליבי, את יודעת, הם שופכים את ליבם ומספרים על הבעיות שלהם, ומדוע הם רוצים לצאת מאיראן, ומדוע הם כבר נמלטו מאיראן ונמצאים במחנות פליטים,
ניסיתי לענות כמה שאנחנו יכולים, ניסינו לענות לכל אחד מהם, כמובן, את יודעת, לסרב בצורה יפה, כי לא באמת יש לנו יכולת לעזור להם. אני חושבת שגם מטעמים ביטחוניים אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו פשוט להכניס לכאן אנשים מאיראן שרוצים להיכנס לישראל. לחלוטין. אז אני מנסה לענות, את יודעת, בנימה חיובית ולאחל להם בהצלחה ולומר שכרגע אנחנו מנועים מלסייע, אבל את יודעת, בגלל ההיקף הגדול של הפניות, לא תמיד אנחנו מצליחים לצערי גם לענות לכולם. כן, כמה אבסורדי המצב הזה שהקורונה הביאה אותנו אליו, שאזרחים איראנים מבקשים כאן מקלט. שרונה אבגינז, מנהלת הניו מדיה של משרד החוץ בפרסית, תודה רבה לך, תודה. תודה לך, ערב טוב. כן, ורגע לפני שנצא להפסקה, הלל, יש לך עדכון לגבי החזרה ללימודים? כן, אז שר החינוך החדש, האלוף במילואים יואב גלנט, בעצם אומר שלאחר סיור שהוא מקיים היום במערכת במערכת החינוך, הוא בעצם מאפשר שממחר בבוקר יהיה ניתן להביא את הילדים למערכת החינוך מהגנים, בתי ספר, תיכונים, מהשעה 7:30, עד היום היה מותר להביא אותם בלבד מהשעה 5-8, מה שיצר איזשהו צוואר בקבוק, והורים למשל שהיו צריכים להתחיל את עבודתם ב-8 בבוקר, היו צריכים לשים 5 דקות קודם את הילדים במוסדות החינוך, זה באמת בשורה להורים, ונקווה שבאמת זה יסייע להם יותר. כן, הלל, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם המחווה של הישראלים שמנסים לעזור ליהודי איטליה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, דיברנו כאן לא מעט על המצוקה של קהילות יהודיות בעולם לאור משבר הקורונה, מצוקות בריאותיות וכלכליות, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על קמפיין אחד, קמפיין מלב אל לב, שמבקש לסייע לקהילה היהודית באיטליה. שלום לכרמל לוצאטי, כתב ראי בישראל, ואחד מיוזמי הקמפיין. ערב טוב, איתן. אז אולי לפני שנדבר על הקמפיין, תן לנו איזו תמונת מצב של מה קורה היום עם הקהילה היהודית, ואיך נראית היום איטליה עם החזרה המדודה הזו לשגרה גם שם? תראי, איטליה חוזרת לשגרה, אבל זה לא, צריך להבין שאיטליה לא במצב הישראלי. זאת אומרת, איטליה לאט לאט נפתחת, נפתחו בתי קפה, נפתחו מסעדות, אבל עדיין יש שם 200-250 מתים ביום. זאת אומרת, זה רחוק מהמספרים שיש פה של אפס נדבקים, ואני בכלל לא מדבר על ה-70 יום האחרונים שהיו באיטליה קטסטרופה. כן. בתוך זה, בתוך הסיטואציה הזאת, יש קהילה יהודית, לא גדולה, 25, אולי 30 אלף תושבים, בעיקר ברומא ומילאנו, אבל כמעט בכל מדינה. אני חושב שחלק גדול מהצופים שלנו, כשהם באיטליה, אז הם עושים שבת באחד מבתי הכנסת. בתי הכנסת, אגב, נפתחו אתמול, בפעם הראשונה, אחרי שהם נסגרו במוצאי... לא יאמן שבאיטליה נפתחו בתי הכנסת, ובישראל עדיין סגורו. הם נסגרו במוצאי יום כיפור ככה, על המפתח בבת אחת בהנחיה, והם הגיעו אתמול, ועוד היה שיריות של החגיגות של יום כיפור, ולאט לאט הם מתחילים להיפתח. והקהילה היהודית, כמו כל איטליה, סובלת ממצב כלכלי על גבול הבלתי אפשרי. אנחנו מדברים על הקהילה ברומא, שהקהילה הכי גדולה, עם כמעט 15,000 איש, היום תומכת ברמה של חבילות מזון פעמיים בשבוע ב-600-700 משפחות. וואו. זה 15% מהמשפחות בקהילה היום מבקשות סיוע. למה זה בולט בעיקר ברומא? כי רומא זה מקום שבו היהודים עוסקים במסחר קטן, יש להם חנות מרכז העיר, יש להם דוכן למחירת מזכרות, הם חיים די מהיד לפה ומהכנסות האלה. ואז השירותים העירוניים והממשלתיים לא מספקים מענה לבעיה הזו. לצורך העניין, אצלנו כאן בארץ היו את מבצעי הסיוע של פיקוד העורף, יחד עם העיריות, הרשויות המקומיות, חילקו סלי מזון, אתה מדבר על משהו אחר לגמרי. זה עולם אחר לגמרי, איטליה, חבוטת קורונה, שום דבר לא מתפקד שם. סתם, אפילו במיקרו, אבטלה, אתה לא יכול להגיש באונליין, אתה צריך ללכת למשרדים של ביטוח לאומי לצורך העניין. כן, וואו. ואתה יכולה לתאר מה היה עכשיו באיטליה במשרדים של ביטוח לאומי, סיוע לעצמאים, בכלל אין מה לדבר. אז נכון, הממשלה מאשרת לאט לאט כל מיני תוכניות סיוע, אבל בסוף, יהודים רעבים. וכשיהודים רעבים, אז אנחנו אמרנו, כל הקמפיין הזה נולד מאיפה? נולד מזה שאנחנו בעיקר קבוצת שליחים לשעבר באיטליה, אני הייתי בקרן היסוד, שליחים של בני עקיבא, שליחים של השומר הצעיר, שמדברים כל הזמן עם חברים באיטליה ורואים מה קורה. ואמרנו, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר.
נכון שעד עכשיו הקהילה היהודית באיטליה עזרה לישראל במצבי חירום. ראינו אגב ממש כמה יוזמות עם עזרה כזו ליהודי איטליה, ממש מחממות לב מישראלים. אז מה החלטתם לעשות בעצם? והתחלנו בקמפיין גיוס המונים. לפני, אני חושב, זה היה שלושה שבועות, משהו כזה, ממש בשיא המשבר באיטליה. פשוט התחלנו להפיץ סרטי וידאו, חומרים, ולבקש מכל אחד שיכול קצת לעזור, לעזור לנו. אנחנו מצליחים להגיע ל... אני חייב להגיד שמרגש לראות את היענות, באמת מרגש לראות את היענות, זה דבר שבהיסטוריה הציונות כמעט ולא נעשה. אני לא זוכר מאז שהוקמה המדינה עוד לפני זה, מימי הציונות, שגייסנו, מישהו גייס כסף בישראל לטובת קהילה בחול. כן. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו חושבים ש... אז מה קורה כרגע בפועל? איך זה עובד? תרומות, גיוס כספים? תראי, אנחנו חילקנו את זה שלושה שלבים. שלב ראשון אמרנו, צריך לעזור דחוף למי שצריך לקבל אוכל. אז כרגע אנחנו מגייסים קודם כל כסף כדי להביא חבילות מזון ב-100 אירו למשפחה, לפחות פעם בשבוע, כי אין ברירה. אנחנו רואים ברומא מבצעים כאלה של חלוקות מזון כבר כמה שבועות, ואנחנו חייבים לעזור. כן. הדבר השני שאנחנו ננסה לעשות זה לסייע הקהילות לשרוד את המשבר הזה, כי הקהילות עצמם כקהילות שמחזיקות בית כנסת, מחזיקות, אין להן כסף. הם חיות או ממיסים של, של החברים כן. בקהילה, או מסחירויות שלא משלמים להם. ובשלב השלישי, אנחנו רוצים לתת איזושהי תחושה של סולידריות לכל יהודי באיטליה. אז אם מישהו רוצה להצטרף, פשוט לחפש בגוגל מלב אל לב יהודי איטליה, וזהו, ותודה רבה. יוזמה מקסימה וברוכה, וכמו שאמרת, צריך, זה הזמן שלנו לדאוג לקהילות שלנו שם בחול. כרמל לוצאטי כתב ראי כאן בישראל, ראי הערוץ האיטלקי. תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו ב9 הפטריוטים עם ינון מגל, אבל קודם לכן, ביום חמישי, נציין את יום ירושלים ונשדר את סרטו של יורם כהן על כיבוש הר הבית. במרכז הסרט, סיפור הנפת הדגלים על הכותל ועל כיפת הזהב. זמן קצר לאחר שהצנחנים כבשו את ההר, הסרט המלא ישודר בחמישי ב9:25. הנה קטע ממנו. להתראות.